שלום לחטיבה 7828 ביסלח, גדוד 17. מדברת איריס חיים. אני אמא של יותם. אני רציתי להגיד לכם שאני מאוד אוהבת אתכם, ושאני מחבקת אתכם פה מרחוק, ואני יודעת שכל מה שקרה זה בכלל לא באשמתכם, ובאשמת אף אחד חוץ מהחמאס, יימח שמם וזכרם על פני האדמה. אני מבקשת לשמור על עצמכם, ולחשוב כל הזמן שאתם עושים את הדבר הכי טוב בעולם שיכול לקרות, שיכול לעזור לנו, וכעם ישראל, וכולנו זקוקים לכם בריאים, ואל תהססו לרגע אחד. אם אתם רואים מחבל, אל תחשבו שאתם הרגתם חטוף בכוונה, אתם צריכים להגן על עצמכם, כי רק ככה אתם תוכלו לשמור עלינו. ובהזדמנות הראשונה אתם מוזמנים לבוא אלינו, כל מי שמעוניין, ואנחנו רוצים לראות אתכם בעיניים שלנו, ולחבק אתכם ולהגיד לכם שעשיתם כמה שזה כואב להגיד דבר כזה, ועצוב. זה היה הדבר הכי נכון כנראה באותו רגע. אף אחד מאיתנו לא שופט אתכם ולא כועס, לא אני ולא בעלי רביב, לא הבת שלי נויה ולא יותם בזכרונו לברכה, ולא תובל אח שלי יותם. אוהבים אתכם מאוד מאוד, וזה הכל.